אני לא הולכים לדבר היום. אז בגדול, ככה נתחיל מלספור מה היה בעולם הזה של הנוירו-AI קודם. סבבה, זה תחום שהוא קיים כבר הרבה שנים, אבל אפשר להגיד שהוא לא באמת נתן את הקפיצה שציפינו לראות ממנו, כמו תחומים אחרים שהם טקסט, תמונה ודברים שאתם רואים שקורים היום בעולם. ננסה להבין למה. יש שם לדעתי בעיה פונדמנטלית, ואני לא היחיד שחושב ככה, ובעצם אז הגיעה הבשורה הזאת, זה קפץ לי בטוויטר, במלחמה, באקס בעצם, פוסט ככה מרץ, שמטה מפרסמים, המצאנו את הגלגל ובנינו את המודל הכי טוב בעולם להבין מוח, אנחנו עכשיו מבינים מוח יותר טוב מכולם, בואו נראה האם זה נכון. אז גם ככה נצלול מאוד טכני לארכיטקטורה, ואחרי זה נראה שיעורים, לקחים, מה טוב, מה לא טוב, נחשוב ביחד מה אנחנו יכולים ללמוד מזה, גם לעולם של האינבייסיב, בסדר? בסוף יקום פה מרכז חדש, יהיה לנו נגישות למידע שאין לאף אחד אחר, כולל למטה, אתם עוד רגע תראו עם מה מטה עבדו כדי לאמן את המודל הזה, וזה ככה ממש יעזור להבין שאנחנו יושבים פה על משהו מיוחד, ונראה בעצם מה אפשר לעשות עם האירוע הזה. שאלות לפני שאני מתחיל? לא. יופי. אז בואו נדבר רגע על איפה התחום עומד נכון לפני שנה, בסדר? כי היו גם עוד כמה מאמצים אחרים. אני קראתי את זה ככה, Building Good Regressor vs Understanding the Brain, בסדר? מה עשו עד היום? אז יש ככה זנב די ארוך של עבודות שהסתכלו על אזורים ספציפיים במוח, פעילויות מסוימות, גירויים מסוימים, וניסו ככה להצליב ביחד. ציטוט הזה ששמתי פה זה ציטוט מהחבר'ה של מטה, בסדר? הם אומרים בעצם for decades neuroscience has faced major bottleneck, the need for new brain recordings for every new experiment, בעצם הדאטה שלנו מפוזר, אנחנו bounded במשהו שהוא מאוד human intensive resource, שזה לא משנה FMRI, MEG, דברים כאלה, שאנחנו לא יכולים להשיג בסקייל, בגלל זה כל החבר'ה מה-ImageNet, AlexNet, GPTים למיניהם וזה, משאירים לנו אבק. אבל מה שכן עשו, זה עבודות בעולמות של בואו נסתכל על אזור ספציפי במוח מול גירוי ספציפי וננסה להבין ככה פרטנית האם אנחנו יכולים לבנות איזושהי רגרסיה שמתארת את האירוע הזה בצורה טובה. שמתי פה 3 עבודות, יכולים להסתכל אחר כך, שהצליחו מאוד, שאמרו אוקיי אנחנו עכשיו מסתכלים נגיד רק על V5 אל מול גירוי ספציפית, מול תמונות ספציפיות, ננסה ללמוד ונבין האם זה קורלטיבי. מה המוטיבציה לאירוע הזה? טוב, זה אני רגע עוד רגע אגיע, אני קופץ שנייה לפה. מה המוטיבציה לאירוע הזה? זה בעצם רשתות עמוקות, הבינו שהפיצ'רים שלהם בשכבות מתקדמות, בסדר, בעצם שכבות אקטיבציה, יכולות להיות קורלטיביות בצורה די טובה לפעילות מוחית. סבבה? אם יש משהו אחד שאני רוצה שתזכרו מההרצאה הזאת, זה למה לעשות את זה, זה שיש פה מקום באמת לפאונדיישנל מודל שיבוא וישב על זה. למה אני מתכוון? אז יש פה ממש עבודות מגניבות, הראשונה מ-2008, עוד לפני שהיה Deep Learning, עשו את זה עם גייבור וייבלטס, למי שמכיר? גבור, סבבה. עבודה השנייה מ-2014 שדיברה על קופא מקוק מקוק, ואיזשהו אזור, נראה כמו שרים שם למטה, זה המקוק. איזשהו ככה IT קורטקס שלהם, בעצם לקחו ImageNet, בסדר, אמרו בואו נסתכל על שכבות מסוימות ב-ImageNet וננסה לעשות קורלציה, ממש, היא יצאה לינארית, בסדר? כי זה יצא כמעט לינארית, עשו איזה רידג' כזה מכל מיני סיבות, ואז אמרו רגע, זה מוטיב חוזר, כל פעם אנחנו מסתכלים על אזור, מסתכלים על רשת מספיק טובה, ואנחנו רואים שככל שהרשת היא יותר טובה, אז היא יותר קורלטיבית למה שקורה במוח, אז אולי הרשתות שלנו והמוח עובדות בצורה דומה, בואו נראה. אז זה כזה למה לעשות את זה, ומה עלול לצאת? עלול לצאת משהו כזה. סבבה, אני מקווה שרואים פה טוב את התמונה, זה מה שמטה עשו, אז זה נלך לדבר היום. בעצם רואים פה מוח, רואים פה מה אנחנו מצפים שיהיה פעילות, עוד רגע נדבר על איזה סוג של פעילות, מאיזה מכשיר וכולי, אבל אדום זה אומר שיש פעילות, predicted לעומת true, ולמעלה יש שם איזשהו סטימולי, בסדר? בן אדם שמטפס על צוק, ולא יודע מה, יש שם גם אודיו, כאילו מולטי מודל סטימולי, שבעצם ככה מערבב כמה דברים שונים. האם אפשר לחזות את זה בצורה שהיא ספציפית, לא רק לקורטקס מסוים, כמו שהיה עם הקופים, או לאזור ספציפי במוח, או למשהו ספציפי, אלא foundational model שבאמת יבין את המוח. סבבה? תגיד, כשאתה מדבר על הקורלציה שהצליחו לראות שהיא כמעט ליניארית, אתה מדבר על אחרי מיקוד, זאת אומרת, זה לא שהרשת היא קבועה וישר אותה משווים נכון. פר סטימולי, כאילו אתה מוציא את הפרוזן פיצ'רס, אני בעצם מסתכל על הקורלטיבים שלהם. אנחנו מדינים את זה למרחב אחר, יכול להיות שכאילו אנחנו יכולים לייצר כמעט כל ייצוג, זאת אומרת, כמה אנחנו באמת מראים משהו שהוא גלובלי ורחב. נכון, זה כאילו זה בול הנקודה, זה לא כזה גלובלי ורחב,
אבל עדיין זה מעניין, אותי זה הפתיע נגיד שקראתי את זה, שמסתכלים, שזה בכלל קורה, על אזור ספציפי. בסדר, כי בסוף ImageNet אנחנו לא מצפים לקורלציה עם כל האזורים במוח, אנחנו מצפים מול אזורים שהם מאבדים Visual Stimuli כזה או אחר. אז הם לקחו שם כמה אזורים Visual Stimuli, החל מכזה רמות נמוכות של העיבוד במוח, כאילו של פיצ'רים ספציפיים, ועד ממש ל-IT קורטקס, שנגיד ממש מדבר על דברים יותר ספציפיים בתוך זה, ומצאו את השכבה הרלוונטית ברשת נוירונים, שנקראו ImageNet, שהייתה קורלטיבית. זה נכון שזה לא אותה שכבה לכל האזורים. נקודה טובה. המודלים האלה הם כאילו קודר או הם נקודדים או שהם קוראים? רובם אינקודר, בסוף זה מודל CNN, כאילו ImageNet, בסדר? ואחרי זה עשית איזשהו כזה רגרסיה כדי להתאים את זה לפעילות מוחית שמדדת, נגיד בבולד. רק להגיד שהקורלציה במודלים האלה שאתה מתאר היא לא ברמת לוקחים נוירון מלאכותי מהמודל ומוצאים נוירון במוח שמתאים לו, אלא זה במפת הגיאומטריות. נכון. אז צריך לזכור, כשאנחנו אומרים משהו דומה, למה אנחנו מתכוונים בדומה. כן. כן, אני חושב שהדמיון פה זה שיש בכלל ייצוג שהוא יחסית פשוט, לינארי בסוף, שיכול להטיל ממרחב X למרחב Y מבלי רשת עמוקה בדרך. שזה הנושא המעניין פה. טוב, עוד עבודה שככה רציתי לדבר עליה, כן? אני לא מכיר, אבל אני אשמח לשמוע אחרי זה. עוד עבודה שרציתי לדבר עליה זה כל העניין הזה של סקיילינג לוז, כל הזמן חופרים לנו בכל התחומים, סקיילינג לוז, סקיילינג לוז, סקיילינג לוז, תביאו עוד דאטה, תביאו עוד קומפיוט, אז באמת יש מעבדה נורא נחמדה, היא הייתה בטקסס, עכשיו היא בדיוק עברה ל-UC ברקלי של הוף, מגניב. אז הם עושים דברים ממש יפים, כאילו אני ככה נכנסתי לאיזה רביט עולם סופי של מה הם עושים. הם בגדול אמרו, אוקיי, לנו יש איזשהו IP שלנו, שיש לנו כמה נבדקים שעבדנו איתם, מכירים את המוח שלהם נורא טוב, שמנו הרבה שעות אדם על לצייר את האזורים השונים, ספציפית באותם מוחות, והנבדקים האלה כאילו צפו בהמון המון תוכן, ליתר דיוק שמעו, זה היה פודקאסטים. בואו ננסה להבין, ככל שאנחנו מאמנים מודל, כזה איך זה מתנהג, ככל שאנחנו נותנים לו יותר שעות, פר נבדק מה קורה. אז הם בעצם הגיעו... זה דאטה של FMRI בעיקר? כן, זה דאטה, כן, זה נקודה טובה, כל מה שאני אדבר עליו היום, חוץ מבסוף שנדבר על אינבייסיב, זה FMRI. FMRI אנחנו גם נגיע בדיוק לאיך הוא עובד, נעשה פה אישור קו נראה שכולם מכירים. אז זה בגדול המעבדה של... כן? הנבדק הוא בעצם... זה איזושהי פעילות מסוימת תוך כדי כן, הוא שמע פודקאסטים. כן, שמעו שם כאילו עשרות שעות של פודקאסטים פר נבדק, הוציאו הרבה מאמרים אגב, זה 6 נבדקים, הם כל פעם משחקים איתם, מוציאים משם זה. מה שמעניין אגב, זה המאמר הזה שהם הוציאו ב-23, שסקיילינג לוז היה בדיוק דבר בכל התחומים האחרים, הוא עדיין, אבל שהם הראו שזה בגדול לוג לינארי בכמות הסטימולי שאנחנו יכולים לדחוף. זאת אומרת, כאילו אנחנו מגדילים את מספר השעות בסדר גודל, ואנחנו מקבלים פרדיקציה יותר טובה בצורה לינארית. שזה ממש מגניב, יש לנו עוד כמה דברים לדבר על העבודה הזאת, אבל בגדול מה שהם עשו... כן. התחילו כזה עם Open Transformer, OPT כזה. אז הלואו, זה הסקיילינג לואו, זה הולך על הפרדיקציה שלנו או על המוח? זה הולך על הפרדיקציה של הבולד שלהם, של אותם נבדקים. בסדר, אתה כאילו מקבל סטימולי ובולד, פר אותם נבדקים, יש לך מיפוי נורא גדול, ואז אתה אומר, אוקיי, אני רוצה להסתכל על אזור מסוים במוח, ולהגיד כמה טוב אני בכלל יכול לבנות איזשהו מודל. של הרשת שאני מאמן, זה לא תכונה של המוח. לא, זה לא תכונה של המוח, פשוט מה הם אמרו, אנחנו יכולים לעבוד עם המון דאטה, בסדר, נבחר אזור ספציפי. לייבלד, כאילו מה זה? זה לייבלד. ויז'ואל, כאילו. כן, זה פודקאסטים. לא, אבל מה שהם מראים פה זה number of stories, ככל שנבדק, שמע יותר ויותר סרטים. כן. הפרדיקציה הייתה יותר טובה. אני בדיוק עכשיו רגע, אני בכוונה לא מתעכב. כשאתה מאמן על נבדק אחד. כן, אבל זה מחקר מוח, זה מחקר ברשתות. לא, ה-FMRI, אתה סורק בני אדם ששומעים סיפורים, אז יש לך FMRI דאטה, ואתה בעזרת פיצ'רים שאתה מוציא מה-LLM, אתה עושה פרדיקציה, אחרי שאתה מאמן, יש לך שלב אימון של זה, ואחרי זה אתה עושה פרדיקציה לבולד, שנבדק שלא שם. אולי זה רק עניין של אימון של הרשת, זה בכלל לא קשור. דקה, אז היופי שאין רשת. מה זאת אומרת? זה כמו שאתה עושה RSA, מה ההבדל?
בין מוח לרשת, אתה יכול להגיד מה הקשר למוח? או לא, אם אני מבין את השאלה. לא, כמו RSA. השאלה למה זה משתפר? בגלל שיש, שאתה יודע יותר טוב על המוח או כי לימדת את הרשת יותר טוב? כשאומרים סקיילינג לוז, בדרך כלל מתכוונים לזה שהרשת, שיש יותר דאטה לרשת. זה מעניין מסיבות אחרות. מעניין אותנו לונג טרם, לראות דריפט, לראות האם הייצוג של אותו בן אדם נשמר על פני תקופות ארוכות וכן הלאה, שזה שאלות במוח. הסיבה אגב שאני מתעכב על העבודה הזו זה לא בגלל זה, אנחנו עוד רגע נגיע לזה, זה בשביל להבין כמה טוב אפשר להגיע באיזה אזורים. מה שהם בנו פה זה הרגרסיה לא הכי חכמה בעולם, בסדר? עשו רידג' רגרשן, אמרו נסתכל על אזור ספציפי, נבדק שאנחנו מכירים כבר 10 שנים, שחקרנו את האזורים שלו. אבל לא הבנתי את השאלה של טוקיה. אני רוצה להבין. אני כן הבנתי, אני אענה. כאילו זה כמה טובה יכולה להיות הרשת, ולא כמה טוב למדנו את המוח, אבל זה לנסות לקבל חסמים מיליונים. הסקיילינג לא מתייחס לרשת. לא, הסקיילינג כן, אבל... לא, זה לא קשור לנותק ממוח. בואו נניח אני רוצה לעשות קלסיפיקציה, כמה דוגמאות אני צריך לעשות לתת לרשת כדי שיעשה ביצועים כאלה וכאלה. לא, אבל אתה יכול, אבל זה גם כלי שיכול אחרי זה ללמד אותך, בלי קשר עכשיו לסקיילינג, זה יכול ללמד אותך לא, הוא דיבר על הסקיילינג. אם זה לא... עכשיו יש שאלה אחרת, אז הפרדיקציה פה, זה פרדיקציה של הלייבלים, של הפודקאסט נגיד, או של הבולט? לא, זה פרדיקציה של הבולט. של הבולט. כן. זאת אומרת... יותר זמן. אתה מנסה לעשות פרדיקציה של הבולט. כן. ומי אמר בכלל שיש קשר ביניהם? לא, מי אמר שיש פתרון אחד? ברור, אז כאילו אף אחד לא אמר, זה בדיוק הקטע. הם פשוט אמרו, אנחנו רגע רוצים למצוא חסמים עליונים על מה אפשר, יש לנו המון שעות, מה שאין לאף אחד, אנחנו נבנה בסוף רגרסיה. פרדיקציה על הבולט, זה לנבא נגיד event related בולט, או זה לנבא נגיד באיזשהו טווח ערכים שהבולט יהיה. אוקיי, כן. לא, זה כאילו בסוף אתה מודד שגיאה כזה ב-MSC, בסדר? אבל מה, סתם ongoing בולט? כן. כאילו יש לך פונקציה קאנונית של בולט, אני אדבר רגע על FMRI במסודר עוד רגע. נכון. אני אזכיר עוד רגע, יש לנו שקף על FMRI, מה זה בולט וכזה, מה שאני רגע רוצה להעביר זה את המוטיבציה. מה שמעניין שרציתי להראות לכם באירוע הזה, זה לא שיש פרדיקציה, אני יכול לדבר על הפרדיקציה, אבל זה טיב הפרדיקציה משתנה לפי אזורים שונים במוח. יש אזורים שאפשר לעשות פרדיקציה, שהם גם מן הסתם קשורים יותר לפודקאסטים, בסדר? כי יש אזורים שלא משנה כמה תנסה, אין שום קשר ביניהם לבין שמה, אבל מה שיפה שהמאמר הזה בעצם בעזרת המפות צבע האלה, שזה מהכלי שהם פיתחו, שנקרא פאי-קורטקס, שבעצם נותן להטיל פר נבדק שהם חקרו, אפשר בעצם לראות תקרות, בסדר? תקרות, רגע, מה רציתי? הנה זה, הם בעצם רוצים להבין מה ה-noise ceiling, סבבה? כאילו כמה בכלל טוב זה יכול להיות אם נאמן על כל הדאטה שבעולם, שזה נקרא לזה האבן בניין של כל עבודה שתגיע אחרי זה, שרוצה לבוא ולאמן רשת יותר נורמלית, יותר גנרית. אם למשל אני יכול להגיע ל-R זה אימון של פודקאסט. כן. כלומר, אם יש זו שלא מגיעים לשנייה, אז לא יהיה פרדיקציה. אתה צודק, נכון. אבל אפילו בין האזורים שאנחנו יודעים... לא אם שם אתה... שנייה, האינפוט זה wave? האינפוט, כן, האינפוט זה קובץ וואו, הם השתמשו ב... לא, כי יש כבר שאלה נגיד, האם אתה מכניס LLM'ים שמעניינים את השפה, או שזה רק עוד... אז זה קטע מעניין, בתחום הזה כל מי שעשה עבודות, אנחנו גם נגיע לזה בטרייב, בסוף אמר בוא ניקח מודל קיים, אינקודר קיים, נוציא ממנו פיצ'רים משכבות ביניים, שנדבר איך עושים את זה בצורה טובה, ונשתמש כאילו במה שהם עשו, בסדר? בנון-לינאריטי שלהם, בעיבוד שלהם של השפה, אנחנו לא צריכים להבין שפה, אנחנו מבינים פיצ'רים. זאת אומרת, שואלים עד כמה האודיו אינפוט יכול לנבא את האוטפוט. בדיוק. והאוטפוט זה אקטיבציה באזורים אודיטוריים. בדיוק. זאת אומרת, אם זה לא level אודיטורי, יכול להיות שזה יהיה 100%, כי זה כמו, נגיד כמו הרטינה בתמונה, נגיד, שכל... אין אזור אודיטורי. אני לא מומחה, הוא מומחה, אבל זה... האזור אודיטורי בקורפס כבר עושה עיבודים מאוד... זאת אומרת ש... אבל יכול להיות שהוא משקף ב100% תאים. אחרי טרנספורמציות שאתה עושה, כלומר אתה עושה כל מיני טריקים שם. למשל הוא לא יהיה רגיש מאוד לאמפליטודה שלו. עדיין אני מנסה להבין למה כל כך מעניין לנבא את הפרוד. אוקיי, זה שעה טובה, אז אני... אחרי זה אתה יכול לסרטט.
תראה, לא, זה אומר לך לא, זה אגב. זה למה, בסדר? אני לא אומר שזה לא. כן. בוא נבין. לא, כי אתה אמרת, זה נקודה חשובה, אתה אמרת עושים פרדיקציה כאילו פרימיטיבית או לינארית. בכוונה עושים לינארית. נכון, כן, זה נותן חסם עליון. כי באופן עקרוני, בפרדיקציה לינארית, אתה מגיע לפרדיקציה למוח, אז אתה אומר שהאזור הזה הוא אותו תפקוד, כמו האזור הזה במוח. וברשת אתה מקפיל אותו לאזור במוח. אם תעשה משהו שהוא יותר מלינארי, אז יכול להיות אתה בעצם מסמלט רשת, ואז אתה לוקח מאזור אחר בכלל. בדיוק. אז הרעיון הוא לעשות פרדיקציה טיפשה, לא... כאילו, לא, זה אנחנו יודעים, אבל באמת אז השאלה היא כאילו... אני, כן. כן. האינפוט לאוטפוט, זה השאלה היחידה שזה עולה. אתה תפסת אותי מקודם, אבל עם העניין של המוטיבציה, אז אני רגע רוצה לוודא שזה מספיק ברור של למה לעשות את זה בכלל. תראו, אם אנחנו יכולים לסנץ בולט, אז יש לזה המון שימושים. בואו נניח רגע שהיינו יכולים לסנץ בולט בצורה ממש טובה, בולט זה אקטיבציה ב-FMRI. אם אני יכול ב-60%, ב-70%. כן, אז זה שימושים. ב-100% אני לא צריך מוח. נכון, בדיוק. למרקטינג, לקונטנט, זה לא סתם מטה נכנסת. ההנחה שלי זה שזה מאוד מאוד רחוק מ-100%. אז תראה, זה דווקא... ההנחה שלי זה שאיפה זה 100%, זה יכול להיות כאילו... נכון. זה אזור במוח שמשקף את האינפוט. כן. אבל שזה מעניינים, זה אף פעם לא יהיה קרוב אפילו. אוקיי. למה יש לנו נביא פשוט איקום, שעושים גם עבודה של אי... לא, בסדר, אבל השאלה למה משקיעים בזה כל כך הרבה? זה non-invasive כאילו, בסוף FMRI יש לך הרבה יותר נבדקים איקוג כזה או אחר, בדיוק, ויש לך כיסוי של כל המוח. בוא נשאל למה אריאל מנבא, כן, בדיוק, זאת השאלה. אז למה אריאל מנבא איקוג? צריך לדעת תוכנית של המוח, אחרי זה גם יכול הפוך, אתה יודע מה זה, הפוך, יכול לחזות מהמוח את המילה. הפוך הוא הרבה יותר הגיוני. גם מסכימים איתי שהפוך הוא הרבה יותר הגיוני. אז באמת העיקרון, ברגע שיש לך אנקודינג טוב, זה מה שהראה אלכס סיוט, אני מכיר אותו בכמה כנסים. א', הוא יכול להשתמש בזה, יש לו אנקודינג לדיקודינג, וגם הוא הראה, אני לא זוכר בדיוק איך, יש לו כלי למפות גם, נגיד שאתה מראה הרבה טקסט או תמונות, יש לו גם כלי למפות כל אזור מה הוא אוהב, גם מהאנקודינג מודל. יש לו איזה... זה מה שעומר עכשיו מראה. כן. אז אולי אתה תראה את זה כאילו מה, אז אתה יכול להשתמש בזה להרבה... אפשר לחשוב גם מה עוד אפשר לעשות עם זה. אני חושב שרגע בסוגריים גדולות, האנקודינג פה זה באמת צעד ראשון לבנות מוח מלאכותי, שזה מה שכולם רוצים. אני לא קורא לזה... לא, שנייה, אני גם לא קורא לזה אנקודינג, כי כשאומרים אנקודינג אני חושב על אמבדינג. ופה אתה לא מדבר על לבנות אמבדינג אחת, אתה מדבר על... אז אני גם לא יודע אם אני הייתי קורא לזה אנקודינג, הייתי קורא לזה אסטימיישן או רגרסיה מאודיו. טרייב זה טריי מודל, בריין אנקודר. לא, אבל למה, רגע, אם יש לך אנקודינג זה אומר שאיבן שיש לך סטימולוס חדש שאתה לא מכיר, לא ראית, אתה יכול לנבא את הפעילות המוחית, זה חלק של המוח. זה חלק מחקר המוח. ברשתות אנחנו לא קוראים לזה אנקודינג, כי אנחנו אומרים ברגע אנקודר, זאת אומרת מבדיל בין אנקודר ודיקודר, אז אתה מניח שיש לך איזה לטל ספייס רחב. פה זה לא קשור ללטל ספייס, זה קידוד. שוב, זה תלוי בטרמינולוגיה של מדעי המחשב, לעומת טרמינולוגיה של בעיה. אוקיי, תמשיך. איך בא לך לקרוא לזה? לא נפרד. סבבה. לא, בסדר, זה רגרסיה, מי יהיה האינפוט? זה רגרסיה. סבבה. השם המדויק זה אסטימיישן. אוקיי. זה אפילו נשאר עם האי בסוף, לא צריך להחליף את ראשי תיבות. בסדר, זאת העבודה הזאת בגדול חסמים, בסדר? השורה התחתונה שהיה אזורים, זה כזה מה שהם עשו, בסדר? יש פה כזה מספרים של כמה הם השתמשו, מה הם השתמשו, בגדול הרגרסיה שלהם נראתה ככה, הם רוצים למצוא את המטריצה W, כמו כל רידג' רגרשן, שמו את הכל על בעצם מטריצה X, מטריצה Y, נתנו איזשהו למדה כזה כדי שלא יהיה ill conditions וחישבו את מה שיוצא, פר אזורים שונים, אני טיפה מפשט בכוונה, אבל תסלחו לי, למי שיקרא את המאמר. בגדול זה מה שהכי מעניין בעיניי במאמר הזה, זה העניין של noise seeing, של כמה אנחנו בכלל יכולים לשאוף, שאנחנו הולכים ובונים משהו שהוא יותר גנרי, בסדר? הם עבדו עם סאבג'קטים שהם ניתחו את המוח שלהם אחד אחד, ציירו end written את האזורים, אנחנו רוצים לבנות משהו גנרי, או מטה רוצים לבנות משהו גנרי, אז זה ככה נקודת ייחוס. השורה התחתונה זה מה שכתבתי פה key finding, שאודיטורי קורטקסט הם היו ממש כזה near ceiling בעזרת אותו 0.8 קורלציה. זה כזה בין ה-R שלך ל-System Max, בסדר? בין כמה... לא, מה ה-R? כן, לא, ה-R זה מה שהם חישבו פר אותו אזור, סבבה? סדרי גודל.
0.7. לא, אבל רק תשימו לב, לא, אבל אני ביחס זוכר את זה. אז כאילו זה השאלה. זה ביחס לבסוף סיגנל אקראי, בסדר. לא, אבל רק... לא, שאלה אבל רגע, דורון, שים לב, אני זוכר את זה, שאלתי אותו בהרצאה של יוד, ה-CC נורם זה R חלקי CC מקס, כן. זה משהו מדורבל לגמרי, זה כן. לא באמת קורלציה, זה ממש מטעה. נכון, אבל ה-CC Max אגב זה מה שיש פה במפות והוא גם גבוה. אני חושב שהערכים האלה מתאים, אני הייתי מצפה לראות כאילו משהו שאומר יש צ'אנס לבל, צ'אנס לבל הוא נורא תלוי, כי אני לא יודע מה האינפורמציה שבבול, כן. ואני ב10% יותר טוב מצ'אנס לבל. נכון. ברמה מדעית זה מעניין, זה אומר שיש סיגנל, לעומת 20%, לעומת זה. לא, אז יש. תראה, זה... אבל אני מעריך. נכון, אני מסכים איתך. פשוט הציג את זה ככה, 0.8 בטוח קורלציה של 0.8. תראו, ה-CC Max הזה, אוקיי, אני עושה רגע דאבל קליק על ה-CC Max. דקה, מה זה CC Max? CC Max בסוף noise ceiling, בסדר? כמה סיגנל תכלס יש באירוע הזה, איך הם עשו את זה? פה היה להם בתוך כל הפודקאסטים שדיברתי איתכם, היה להם בעצם על פודקאסטים מסוימים 10 חזרות של אותו פודקאסט. סבבה? ואז הם אמרו בואו ניקח את הפודקאסט הזה ונעשה חישוב סטטיסטי כזה. על אותו בן אדם. כן. אנחנו יכולים לדבר האם זה ולידי, האם המוח מתרגל, דברים כאלה. כן. מסכים. אגב, בביקורת שלי בסוף זה אחד הדברים. כן. אומרים שזה גולד סטנדרט כאילו בסדר. זה כאילו הכי טוב שאתה יכול לעשות, מה אתה עושה אחרת? כן, כדי לחשב. סבבה. שים על הכוחות. יש אנדרליים פרינסיפל ואתה יכול לנבא את השנים או ש... היה הפסקה בין הסשנים, לא יודע להגיד לך של כמה, צריך לקרוא. אני אפילו בטוח שראיתי את זה במאמר. אבל הם עשו כאילו 10 חזרות על אותו פודקאסט בסוף, ואז הם השתמשו בזה גם לטסטינג וגם כדי לחשב את ה-noise ceiling הזה. הגיע למסקנה שבאזורים מסוימים ה-noise ceiling יכול להיות די טוב, הגיע למסקנה שבחלק מאותם אזורים, מה שהם עשו עם רגרסיה יצא די טוב, ופרסמו אחלה מאמר, גם איך זה גדל, סוף סוף פעם ראשונה אנחנו רואים פונקציות של איך זה גדל גם בפרמטרים וגם בזמן גירוי. בעיניי עבודה מאוד יפה למרות המגבלות שלה, שזה 10 פעמים אותו גירוי, הטיות כאלה ואחרות בהצגה, אני מסכים. שגם אם היה לך הפסקה של כמה שניות והסשן נפסק ואז הם ממשיכים אותו עוד פעם, אז יש לך גם דריפט באמצע. נכון. אז איך אני לא יודע להגיד לך. כאילו אני חושב שזה היה בכלל בסשנים נפרדים, אותה פודקאסט, כאילו שחזר כמה פעמים. של ימים? לא יודע להגיד לך. אני חושב שהם שמעו לא באותו, לא בבת אחת את כל הזה. לא, זה עשרות שעות, לא בבת אחת. זהו, הם היו יוצאים, חוזרים... כן, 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 כן. זה היה לתקופה ארוכה, אני קראתי כאילו באיזה מקום שזה היה מעל חצי שנה של פר נבדק. זה הסט הזה שהם כל הזמן תחנו... כן, כן, זה אלכס יו. מאוד נשתמשו קצת. אז כולם ענו על כל השאלות הלא מעניינות. לא, למה, דורון, אני חושב שזו עבודת תשתית סופר חשובה לכל אחד שבא לכם. לא, הם אומרים, טוב, אני לא יודע מה קורה למוח, אז בואו נניח שהוא אמור להיות כמו מכונה ולהיות אותו דבר 10 פעמים, ואז נתחיל למדוד רעש. עכשיו אני אומר, זאת השאלה הראשונה שאני שואל. האם כשאני מנגן פודקאסט לבן אדם, עד כמה זה חוזר על עצמי? עכשיו, יכול להיות שזה רעש בסיגנל. בסדר, אני יכול, ואת זה הם לא אומרים, לא מסוגלים. אולי, במאמר אולי. לא, אבל הם פשוט הלכו, יש את הפרדיגמה של הסורק הרבה מאוד אנשים, כן, שזה מה שכל הזמן עשו, ואז ההתאמה בין, פה אמר אינטרסנטיות יותר חשוב לי, והוא ראה איך זה... מעניין לקחת את הבלוקים האלה ולראות איך הבלוקים האלה התחברו לסשן כל כך ארוך. ואז לראות בכל בלוק מה הנורמליזציה שהם עשו על כל אחד. יפה, כאילו אם יש דיקיי לבלוקים יותר מאוחרים לצורך העניין. כן, אני מסכים, באמת זה קופץ. סבבה, יופי, אז זה מה שהיה קודם, את זה הבנתם נראה לי? אלכסיס. טוב. כן, כן, אני מגיע לזה. בסדר, אני עוד כאילו במוטיבציה, נורא צללנו לעומק, אבל זה טוב. עכשיו הגיעו טרייב, בסדר, טרייב V1, היום אנחנו נדבר על V2, אבל V1 הגיעה מתחרות, היא נקראת אלגונאוטס, אני מקווה שאני הוגה את זה נכון, ואם לא אז יסלחו לי.
בעצם שלל אתגרים בתחומי מדעי החיים, פיזיקה וחישוביות, שבאים כל שנה ואומרים תעשו מודל הכי טוב כזה, תעשו מודל הכי טוב וכזה, ובהצלחה. היו פה לדעתי 10 קבוצות, משהו כזה בתחרות הזאת, שהם עבדו על דאטה סט של C נוירומד, שזה בעצם עשרות שעות של פרנדס ועוד כמה סרטים, ועוד כמה סרטים שהסתירו להם. אז א', אני מרחם על כל מי שהיה חלק מהמחקר, וב' זה בעצם נותן הרבה מאוד דאטה על 4 נבדקים ספציפיים, ואמרו בעצם אנחנו רוצים שתחזו את הבולד שלהם. זה היה הכותרת של התחרות, קבוצה שתחזה את הבולד בצורה הכי טובה וגנרית לסרטים שאנחנו לא מראים לכם, תנצח. ומה אנחנו יכולים לראות מהתחרות? בגדול אז מטה ניצחו עם טרייב V1, טרנספורמר, ואחרי זה יש עוד כמה קבוצות. מדארק, הקבוצה שהגיעה רביעית, זה פרויקט פתוח לחלוטין, זה קהילת דיסקורד שאפשר להצטרף אליה ולחקור איתם, סיפור הזיה אבל נראה שהם עשו די טוב. אבל תכלס מה שלא נעים להגיד מהאירוע הזה, שזה הוכרע מאוד ככה, וזה הוכרע ככה כי למטה יש יותר קומפיוט מכולם, והם פשוט עשו אינסמבלינג של 1000, והקבוצה השנייה עשתה אינסמבלינג של 100. בסדר? ניתחו גם אחרי זה, שאם הם היו עושים אינסמבלינג מספיק גדול, כנראה הם היו מגיעים כמו מטה, ומה שזה עוד תכלס אומר לנו, שאנחנו עוד לא שם, כאילו, בגלל שאנחנו כל כך לא מבינים מה הולך, ואין פה יותר מדי קישור למוח, כמו שהזכרתם, אז הארכיטקטורה עצמה לא משנה, זה רק קומפיוט ודאטה וכזה, ויש יותר מדי דברים שאנחנו לא מבינים, אז כולם כזה יוצאים בערך אותו דבר. הפעם הסקור זה באמת הקורלציה? הסקור זה ה-R סקור שלהם, כן. שהוא לא גבוה. שה-RNN הוא די קרוב לטרנספורמר. נכון. כאילו הלינאר. הלינאר, כן, כאילו ה-RNN מייל, זה ממש. אני שמתי פה צילום מסך, אני לא יודע איפה הוא נעלם, אנחנו נראה אותו אולי אחרי זה, שמה החבר'ה ממדארק אמרו, הם נורא הופתעו שהם כאילו בכלל הגיעו איפשהו קרוב למקום רביעי, והם אומרים שזה כאילו צ'אלנג'ינג, אבל גם מאכזב, מכמה שאנחנו לא מבינים את גודל האירוע כנראה. עומר, אנחנו קפצנו שם 8 לאyer טרנספורמה. האם זה בכולם או ש... לא, זה בטרייב, הקבוצה השנייה עשתה משהו קצת אחר. אנחנו נדבר על טרייב, אנחנו עוד רגע נרד ממש לטרנספורמר, תראה שכבה מה יעשה, בסדר? וזה מדובר על השנה? זה מ-2025. זה כאילו שנה שעברה, השנה יהיה עוד פעם, אם מישהו רוצה להשתתף אז בואו נדבר על זה אחר. סבבה, וטרייב V2 הגיע בעצם אחרי התחרות, סיימו את התחרות, הם אמרו אנחנו רוצים לקחת את זה קדימה, בתחרות עבדנו עם 4 נבדקים, בואו עכשיו נעבוד עם 700 נבדקים, במקום 300 שעות נעבוד עם 1000 שעות, נעבוד עם יותר מודליטיז, יותר גיוון וכו' וכו'. בתחרות גם הם נורא הוגבלו לפרסלים, שפרסלים זה בסוף אזורים במוח שהם עובדים בסוף על איזושהי תבנית של MNI או איזושהי מוח מתוכלל ממוצע כזה, אני לא נכנס רגע בכוונה, וזה אזורים פונקציונליים במוח, ופה הם אמרו אין לנו יותר את ההגבלות אז אנחנו נעבוד עם אזורים יותר בדידים, בסדר? זה נקרא vertices, שמתי פה תמונה מקודם, טוב אני אדבר על זה, אז זה אזורים יותר בדידים, לוקחים את הקורטקס, הופכים אותו בעזרת איזה ניפוח למש כזה, ואז רואים גריד של משולשים ורואים מה יוצא בתוך איזה vertices. בעצם הרזולוציה המקסימלית שהשיטה מאפשרת, שיטת ההדמיה. נכון, כן. יש פה איזו אילוסטרציה נראה, אז הם אומרים אנחנו נעבוד עם זה, וזה סאב קורטיקלי אז אנחנו ניקח איזה אטלס ונעבוד עם מה שהיה קודם כי לא היה. זה שהם גם הכניסו פה את הסאב קורטיקלי זה גם חידוש כי בתחרות לא היה להם סאב קורטיקלי, בעיניי סאב קורטיקלי זה רעש אחד גדול, סוג הגירוי שהם ניסו לחזות וגם רואים שהתוצאות כאילו לא. תגיד את זה. רפי מותר להם. לא, אני לא... אני עובד רק על הקורטקס, אבל יש מסתכלים. כשמסתכלים במוח יש גם אזורים שהם למטה, נכון? עכשיו האזורים האלה הם גם קראו אותם? זה הסאב קורטיקלי. זה הקורטיקלי. יש לך את הקורטקס, מעטפת, בסדר, השכבה העליונה, יש לך את כל המגדלה, דברים כאלה שנמצאים שם בפנים. טוב, אז בעצם מה אנחנו מרוויחים מהאירוע הזה, מכל המפלצת הענקית הזאת שהראיתי לכם פה, נדבר על הקומפיוט אחרי זה, אבל קודם כל מולטי מודליטי, בסדר? עכשיו אנחנו יכולים לעבוד עם אודיו, וידאו וטקסט, סבבה? בתחרות הם עבדו בסוף עם פודקאסטים, פה זה יכול להיות סרטונים, מה שאתם רוצים, באמת קפיצת מדרגה מאוד משמעותית. קרוס סאבג'קט, אנחנו לא צריכים יותר להכיר את הסאבג'קטים בצורה נורא טובה, והם אפילו מראים שהם עושים בזירו שוט, זאת אומרת מגיע סאבג'קט, הם לא ראו את המוח שלו בחיים, מגיע סאבג'קט עם סריקות והם מצליחים לחזות בצורה כזאת או אחרת. עוד רגע נראה תוצאות, תשפטו לבד. והדבר האחרון זה סקייל, ברגע שאני לא מחויב יותר לקחת סאבג'קט שאני מכיר מאזור ספציפי, אני יכול לקחת את כל הדאטה סטים הקיימים בעולם, לבקש מאנשים, ממוסדות מזה, לאמן מודל אחד גדול, ואולי משם תבוא הישועה, או שלא. בסדר? אבל זה בגדול המוטיבציה. ביקשתם, קיבלתם?
בגדול, FMRI, קודם כל, המציג אינו רופא, סבבה? אינו רופא ואינו מומחה, אז אם אני עושה טעויות תקנו אותי. בגדול, אנחנו מסתכלים על סיגנל שנקרא בולד, בסדר? נוירונים עובדים והם מצריכים חמצון והמוגלובין שיגיע לאותו אזור במוח. FMRI בעזרת שדה מגנטי וגלים אלקטרומגנטיים יודע למדוד את האירוע הזה, את ההחזר, ובעצם לקבל איזושהי פונקציה קנונית כזאת שגירוי קורה בזמן אפס, ואז אנחנו רואים שאותו אזור במוח מצריך יותר חמצן, ואת החמצן הזה אנחנו יכולים למדוד בעזרת השדה, זה מגיע פה לפיק עם פונקציה קנונית. שימו לב כמה זה איטי, זה לוקח שניות לעלות ולרדת, אבל אם עושים המון מדידות, הסיגנל טו נויז מספיק חזק שיכול לדוג שינויים עדינים. אז הם עושים אינטגרציה בזמן הם עושים אינטגרציה בזמן כדי לקבל את הדבר הזה? לא יודע. תראה, זה פונקציה קנונית, זה בגדול איך שהסכימו זה במוח הם במילי שניות. נכון, אבל החמצן מגיע אחרי זמן 5 שניות. יש את הפונקשן של 100 מילי שעות תיתן לך. אתה יכול לקבל ברזולוציה יותר עדינה קצת עוד דברים, כמו איזה, יש דיפ קטן לפני שזה מתחיל, שמנסים לדון ממנו. אבל בגדול זה... אז תראה את האפטר. לא. יש שם, זה יורד מתחת לבייס. נכון, זה יורד מתחת לבייס. סיפור מעניין. למה בעצם זה עלה בשניות והגיע למקסימום נגיד ב6 שניות? כי זה תהליך זה לא הפעילות החשמלית. אתם זוכרים, אלון באדי היה פה והזכיר את העגליה, אתם זוכרים? יש לך כתיבה אתה רואה אותם בדאטה כפעילות חשמלית. עכשיו זה מודד את החמצן שנדרש על ידי התאים כדי לעשות פעילות חשמלית מוגברת. שוב, גם אני לא רופא, אבל זה משהו אחר. זאת אומרת, זה לא הסיגנל שאתה רואה. בתגובה של... כנראה שהם מאוד קשורים אחד לשני. בתקווה. סתם, זה תחום מאוד ותיק ואף פה יודע... זה כאילו לקחת בעצם את הסיגנל הנוירונלי שאתה מודד, להעביר עליו, לעשות קונבולוציה עם הפונקציה הזאת, ואז תקבל את הסיגנל פה. זה בעצם עושה מין לואו פאס פילטר. בסדר, יאללה, מוכנים לדבר על איך הקסם הזה קורה? בסדר. בגדול אמרנו שהדבר הראשון, לדעתי זה האתגר הכי גדול שלהם, זה להרכיב משהו, איזשהו פרנקנשטיין כזה, מתוך ערימה של דאטה סטים לא קשורים, שנעשו עם סורקים שונים במדינות שונות, על אוכלוסיות שונות, ובגדול כל גיוון שתרצו שאפשרי פה תכניסו והוא כנראה קרה, לא פשוט בכלל, יש להם פייפליין מאוד ארוך, שהם קוראים לו הרמוניזציה. מה הם עושים? ככה, לוקחים את ה-FMRI האלה, מטילים אותו על מרחב M&I, מרחב M&I. שוב, רק שזה, ה-FMRI עדיין פה, רק האוטפוט. רק האוטפוט שקיבלת בסוף מאותו דאטה סט. אתה רוצה איזשהו לייבל, שזה הגובה של הבולד. כן, אז עדיין לא מספיק לי, כי הבולד שקיבלתי ממך מסורק X, והבולד שקיבלתי ממנו מסורק Y, אני צריך להעביר אותם רגע איזשהו תהליך משותף, כדי שיהיה בכלל אפשר לדבר אותם. אז עושים כאילו רגיסטרציה של מוח למוח? אז זה אי אפשר לעשות. דקה. אני אסביר בדיוק איך זה עובד עכשיו. תראו, יש כמה אתגרים, חלקם אמרתם, יש משהו שנקרא מרחב M&I, שאמרו, זה התפתח לאורך השנים, הגרסה הכי האחרונה שלנו מ-2009 אם אני לא טועה, אמרו בואו ניקח 152 מוחות קנדיים, ננסה לעשות להם ממוצע ככה בצורה, במבנה, וננסה להבין איך נראה מוח נורמלי, כדי שנוכל לקחת מוח, להטיל אותו, ממש פרוג'קשן לתוך אותו מוח ככה ממוצע, ושנוכל לדבר כולנו באותה שפה, שאנחנו אומרים הווקסל הזה נמצא במוח הזה, אנחנו כאילו מתכוונים תמיד לאותו אזור גם אנטומי. כן. אז זה מה שנקרא מרחב M&I, יש לזה כמה ורסיות, כמובן שכל אחד מהדאטה סטים האלה, או שהוא הוטל ל-M&I הלא נכון, או שהוא לא הוטל ל-M&I, אז הם צריכים רגע לעשות זה אחד מהלימיטיישנס לדעתי, גם מה שהם עשו אחרי זה עם הדבר הזה של הניפוח קורטקס, זה בכלל סרט אחד גדול, אבל לא משנה, עשו את זה. אחרי זה את הניפוח קורטקס הזה, שיש לי תמונה שלו, פה, לקחנו מוח, סבבה, בגדול ככה הוא נראה, עושים פה זום, אז אתם יכולים לראות כזה סורקוס וג'יירוס, בסדר? עושים עוד זום, אז הם שמים את המשולשים הקטנים האלה, רק על הסורקוס או רק על הג'יירוס, ממש פורסים את זה כאילו ל-2D, ואז הם יכולים לדבר על מוח שדברים שהם קרובים באותו 2D הם גם קרובים אנטומית ולא רק ב-3D, למרות שיכולת לקחת בנקודה ב-3D משני קיפולים לא קשורים ובעצם תעשה סלט אחד גדול. בדיוק. כן.
כאילו אני יכול לעשות עוד זום, אתה תראה, יש פה כזה משולשים קטנים, כן, הם רק על הירוק, זה בעצם יחידת הבדלים. שמסבירה זה מאוד יפה, תחשבו על דף עיתון הארץ, אתם מקבצ'צ'ים אותו, אתם מסתכלים אז אי אפשר לקרוא את הטקסט, אבל אם תקרסו אותו, פתאום הטקסט יתבהר. למה כשמקבצ'צ'ים אי אפשר לראות את הטקסט? כי נקודות שבכלל לא קשורות פתאום נהיות נורא קרובות. במוח זה בעצם דף עיתון שקבצ'צ'ו אותו, קליפת המוח, ואם אנחנו רוצים לראות אותה מאורגנת בצורה מסודרת, צריך לפרוס אותה, אין מה לעשות, וזה הניפוח הזה. ואז הדברים מסתדרים יפה, ובאמת רואים אזורים, וזה בצורה הרבה יותר... אבל לאנשים קשה מאוד לראות את זה פרוס, תמיד יש דיונים. רק להגיד מה שגם דורון אמר, שיש, הם מערבבים פה את ה-M&I, זה בדרך כלל הווליום, שמנתחים, ואז יש ווקסלים, וזה רוב הזמן עבדנו בווליום ספייס, ויש את ה-surface space, שזה, ולעבור בין אחד לשני מצריך הרבה... זה לימיטציה גדולה בעיניי, כי זה בלורינג מטורף, שאתה עובר למרחב M&I, כן. הם עושים, חושב שהוא הרבה יותר גרוע. יכול להיות, כן. וגם שפרסו, אז יש להם הרבה וריאנס. כאילו, זה משתנה מבחינת השונות. תסביר רגע, לא בטוח בין האזורים. אם אתה עכשיו נמצא בממד מסוים, ואתה פורס אותו, אז השונות משתנה, כי יש לך יחסים שונים. אוקיי. שאלה מעניינת, ואני לא בטוח אם נחקרה, האם השונות בין בני אדם גדלה או יורדת אחרי הפריסה? כי אל תשכח, גם הקיפולים שונים בבני אדם. כן. אז אם לי יש קיפולים אחרים משלו, התגובות במוח יהיו שונות לחלוטין. יכול להיות שדווקא אחרי שנפרוס, פתאום אנחנו נהיה יותר... כאילו, הטענה היא שכן, לא? זה כזה, למה לעשות את זה? איך אחת מהסיבות? גם לראות את המבנה האמיתי של האזורים, אתה לא רוצה רק לראות פעילויות. ב-invasive data, זה חשוב ההבדל בין פרוס לפרוס? אצל פואד נגיד בדאטה. עוד יותר גרוע, למה? כי אתה שם את ה-array שלך, נניח על בקעה בין שני סולקוסים. אז בעצם אתה מודד שתי פסגות, שני אזורים שהם בעצם מאוד מאוד רחוקים, הם יושבים לך על אותו מדידה, ואתה חושב שזה אותו אזור. לא, צריך מרחב אוטסי, זה בדיוק. אבל הטופולוגיה עצמה היא טופולוגיה דו-מימדית, או שאתה צריך לבדוק... לא, עידו, אתה פותח את הנייר איתן כמו שהוא אמר, אתה אומר פותח, זה רק לקרוא, שזה גם נגיד צריך לגזור ולפתוח. החלק האחורי צריך לגזור. כי אז זה גם לא one to one, אתה יכול כל מיני... יש כאלה שגוזרים בצורה... קיצור זה אמנות שלמה. איך אף אחד לא דחף לזה, כל מיני מרחבים טופולוגיים ואיזות וכאלה, אני לא יודע, אבל כאילו זה... עושים טקסצ'ר מאפינג, זה בדיוק טקסצ'ר מאפינג, והשאלה איך אתה גוזר את הטקסצ'ר מאפינג. זה גניב. היה שהתעסקו בהמון, ובדרך כלל פותרים אותה הכי פשוט שאפשר, כאילו מספריים שגוזרות את הקטע הבעייתי. והשאלה איפה גוזרים ואיפה הכי טוב לגזור. טוב, נמשיך. יאללה, הדבר האחרון זה בעצם הבולד שלי, לא בטוח רגיש באותה צורה כמו הבולד של רפי או של מישהו אחר. צריך לעשות איזשהו כזה Z-סקורינג, בסדר? להעביר את כולנו למשהו מנורמל, אז גם את זה עושים. חוץ מזה יש את כל הנושא של דריפטים, ה-FMRI וזה, פחות בא לדבר עליו היום, אבל תדעו שזה קיים. סבבה, דיברנו. רגע, הם עושים רימוב אמרת? אבל זה דריפט יותר טכני. המגנטים מתחממים. זה לא משהו מוכיח. כן. זה דריפט. עזוב, זה מסובך, זה לא מעניין לחלוטין, לא קריטי. לא, כי במוח זה מאוד מעניין. לא, זה לא דריפט מהמוח, זה דריפט מהמגנט. בסדר? זה דיברנו שזה פשרה גדולה, אנחנו עוד נחזור לזה. סבבה, מה אנחנו עושים עכשיו? עכשיו אנחנו בעצם רוצים לחלץ פיצ'רים מתוך אותם מודלים שדיברתי עליהם קודם. מה מטה אמרו? בואו ניקח את המודלים שלנו בווידאו, אודיו וטקסט, נסתכל על השכבות באמצע וננסה לצייר איזשהו פיצ'ר וקטורי כזה, בגודל של 1152 ממדים, שיתאים בצורה הכי טובה לאירוע הזה של הבולד. מה הם עשו? קצת מסובך, אבל למה לא? ככה, זה המודלים שהם השתמשו בהם אגב, כאילו יש פה את המודל וידאו הכי גדול שלהם, שיתוף עם גוגל, את המודל אודיו, הטקסט הפתיע אותי שהוא קטן, אבל יש לזה היגיון, אנחנו עוד רגע ניגע. המודלים האלה פתוחים לציבור? כן, זה מודלים שהם כולם open weights, הם נעשו...
דקה עוד משפט אחד, הם נעשו open weights, הם גם מדברים על זה בכוונה, כי הם רוצים לתת את זה לחוקרים, שיוכלו לעשות inference בעצמם, אז הם לא לקחו פה מודלים טובים יותר שהם closed. זה מודל שאני משתמש בו. איזה אחד? כן, הגיוני. כן. הוא נחשב הפרונטיר כאילו באודיו, בגדול, של מטא לפחות. ואז הם אומרים, אוקיי, אנחנו נסתכל רגע, אנחנו נחלק את הליירים של האינפרנס, נסתכל בעצם על כל ה-activation layers, נעשה שם כל מיני ערימה של ממוצעים, לא יודע כמה מתוכם אני אעלה לכם, אבל שתדעו שזה ממוצעים. מה הכוונה? שנגיד במודל וידאו חשבתי על זה פתאום, שאם יש לי כלב בפינה הימנית או כלב בפינה השמאלית, יכול להיות שבממוצעים בשכבות שלהם זה יצא אותו דבר, אני אקבל בדיוק את אותו גירוי שייכנס בעצם פנימה לשכבות, ואז לצורך העניין גם הבולד אקטיביישן שלי בהכרח יהיה אותו דבר, למרות שלא בטוח שזה נכון במוח. וזה עוד משהו שצריך לדעת. איזה אזור? יש אזור שבאמת מדלג על ההבדלים האלה ואומר יש פה כלב. נכון. בן הזה אתה רוצה שזה יהיה. אבל את המידע של המאפינג של איזה אזור במוח רלוונטי לאיזה שכבה, אף אחד לא עשה פה, שזה אחד מהלימיטיישן. לא. כאילו זה אחד מהלימיטיישנס המאוד גדולים שלא הכניסו מומחי מוח למכסה מנוע כאילו של האירוע הזה, ורק אמרו בסוף בואו נחבר את זה לבולד, אבל אני עוד רגע. זה באופן טבעי. נכון, אז את המוטיבציה, כן, בסדר. 3 ו-4 פה השכבות. כן. זה שכבות מהמודל של ה-W2 Vector. זה המחשה, ל-W2 Vec יש הרבה יותר שכבות, הנה 24. זה בגדול מה אנחנו עושים, זה שיש לנו 3 שכבות ואנחנו רוצים בסוף להגיע ל-384 מימדים פר מודליטי, אז אנחנו עושים ממוצעים, בסדר, ממוצע של הכחולים, ממוצע של הירוקים, ממוצע של הצהובים, לא מעבר. ככה הם חלקו את זה. 384 זה כמות המימדים לפיצ'ר וקטור פר מודליטי. הוא לומד אפילו לא, כן, הוא לומד frozen features מתוך המודלים האלה שהם לקחו, אחד לכל מודליטי. כאילו מסתכלים על השכבות ביניים שלו, אגב משהו מעניין, כל הקבוצות בטרייב, בלי אחת יוצאת מן הכלל, עשו בעצם משהו כזה, לקחו מודלים קיימים והסתכלו על הפרוזן פיצ'ר שלהם, אני לא יודע אם בגלל שזה תחרות ולא היה זמן, או פשוט בגלל למה להמציא את הגלגל איפה שלא צריך, אבל זה עוד משהו מעניין. זה תמיד שכבות ביניים, הם אף פעם לא מסתכלים בשכבות הכי גבוהות. כן, אני לא יודע להסביר, הם גם לא יודעים, הם ניסו כל מיני. זה תמיד אקולציה לשכבות הביניים. זה תמיד בשכבות האחרונות, אתה מקבל פיצ'ר שהוא הרבה יותר זה טס ספציפי. זה אוברפיטינג. זה ספציפי. זה לא בדיוק אוברפיטינג, זה כאילו משהו שהוא, אתה רוצה להשתמש בזה, אז אתה מכריח אותו להוריד מימד, זה ספציפי לטסק שבמוח אין את הטסק הזה. כי אני חושב, אני הסתכלתי על זה פעם אחת שהשכבות הגבוהות, מה זה היה הן היו יותר טובות לקלסיפיקציה או משהו, סמנטיקה. לפרדיקציה נגיד של המילה הבאה, למשל כשאתה מסתכל על טרנספורמר, נכון, אתה עושה את הפרדיקציה למילה הבאה, אז הייצוג למוח יותר טוב בשכבות הבינוניות. בסדר, זה איך זה נראה בלמה, אני ארוץ על זה, אבל בגדול מה שאתם מדמיינים, בסדר, לוקחים פה איזה משפט, רואים איך היא נראית בכל שכבה, מבינים רגע גם, זה מסובך כי כל מילה יכולה ללכת לכמה טוקנים, ואז בעצם עושים את אותם ממוצעים שדיברנו עליהם, דוחפים את הכל לתוך וקטור, ואחרי זה דואגים למזער אותו למרחב. אבל מה הקשר בין האמבדינג של האינפוט לבולד? סבבה, אתה צודק, הבולד הוא עדיין נעלם, עוד לא הגענו לשם. וכרגע רגע עבודה של לנגוס ולנגוס ולנגוס שוב באותו אינפוט כדי להביא אותו בכלל לאותו סדר גודל. אז כל פעם לגבי הגרוף האלה, אוקיי. יש לך כמה שכבות, נכון. את כל השכבות וממצאים ביניהם? לא, בוחרים סאבסטים של השכבות, אוקיי, דבר ראשון, ממצאים ביניהם, שמים אותם על וקטור באורך 6100 ומשהו, ואז אומרים נעשה פרוג'קשן של אותו וקטור עם trainable parameters. אם הם ממצאים, לא, יש להם שם איזו שיטה גם להתגבר על זה. עושים טרנספורמציה למרחב ששם הם ממצאים? כן, כאילו זה נכון שלא כל שכבי אותם ממד, הם מסתדרים. אפשר אחרי לבדוק בדיוק טכנית. בסדר. עוד משהו מעניין רק שרשמתי פה ששווה לדבר עליו, וככה צללתי עמוק, הם לא עושים ממוצע, הם עושים summation, זאת אומרת שהם נותנים יותר משקל, סתם בדוגמה של טקסט, וזמנים שיש בהם למשל 3 מילים במקום מילה אחת, האם המוח שלנו עובד ככה? לא יודע, אבל אם אנחנו מדברים הרבה, אז לצורך העניין זה יותר קורלטיבי באימון, ואחרי זה גם באינפרנס,
אם אני שקט אז האם המוח שלי פחות עובד, זה שאלות לרפי. הדברים האלה הם בנו אותם על ידי טרייל אנד ארור, או היה איזה לוגי? לא, אז זה כל הקטע, רוב הדברים פה הם שאלות פתוחות, של האם זה הכי טוב, לא יודעים. זה מה שניצח בתחרות. וזה לא קמים. בדיוק, כן, כן. גם הגודל של המודל, איזה גודל אני צריך? מי אמר שכאילו, לא יודע, פיצ'ר וקטור של 1,000 במקום 100,000 זה טוב, או כאילו, יש פה המון שאלות שהן... נכון, זה יהיה אוברפיטינג. כן. אז הם אמרו בסדר, ניקח משהו באמצע, נעשה ממוצעים, אבל אם זה צריך להיות, לא יודע מה, 1,000 או 6,000, השכבה הזאת או השכבה הזאת, אין כרגע איזה, יש פה המון מקום אגב לעבודות פונדמנטליות, שנסות להבין בכלל חוקים, גבולות גזרה, כמו שהיה לנו בשפה, נגיד בשפה יש כזה את החוק של 20 טוקנים, כאילו, לפרמטר שהם מאמנים, פה אין לנו את זה, אני אדבר על זה גם, אבל כאילו אין כלום, בלו אושן לחלוטין. כל המשחק הזה, זה הכל גבולות גזרה של לנבא בו. כן. אני לאט מפנים. סבבה. אם זה לנבא, על שכבות המאוחרות בשביל לנבא, האם זה מה שיראו? זאת אומרת, יראו שזה קרה כתוצאה מהשכבות האחרונות. כן, זה לא שכבות האחרונות לגמרי, זה שכבות אמצע סוף, שהן היו הכי קורלטיביות, זה גם בעבודות של יוף שדיברנו עליו, וזה שהם בדקו איזה שכבות הכי עוזרות, אז זה מה שהם הגיעו. לא, אבל כאילו היית מצפה ששכבות נמוכות במודל, יהיו מתאימות לשכבות נמוכות במוח. נכון, כן, כן. אז זה כן יש תוצאות. כן, אז זה כן יש תוצאות. זו העבודה שדיברתי איתכם עם המקוקים, מ-2014, זה בדיוק מה שהיא עשתה. הסתכלה על אותה רשת, כאילו על שכבות שונות, ואמרה, אוקיי, זה מתאים לו... אז החבר'ה האלה לא בדקו יותר מדי, הם אמרו אנחנו ניקח את זה רגע בתור אקסיומה, ננסה לעשות אברג'ינג על השכבות שנראה לנו, לפי העבודה של המקוקים ויתר העבודה. לא בדקו בטרייל, האם צריך לשנות את המודל כדי להתאים יותר לגולד אחורי במוח, לעומת גולד קדמי במוח, משהו גנרי? על הבבלה, כי גם הפונקציית מטרה שלהם קצת אחרת, אתם רוצים לבנות מודל פונדמנטלי שמתאים לכל אזור במוח, שעושה פרדיקציה להכל, שאפשר פלאג אנד פלייט, לא משנה איזה ניסוי אתה עושה, איזה יישום מסחרי. כן, אתה יותר טוב. לא, רגע, אבל הם מתאימים לכל אזור איזה פרמטרים אחרים, לא? תראה, הרשת בסוף לא עומדת פרמטרים אחרים, אבל... אז יכול להיות שהרשת תבחר כבר מהאזור נכון. כן, אבל יש לי פה גרדיאנט פוזישן. רשת ספציפית מכל אזור ואזור בנפרד? לא. קומבינציה ליניארית, אבל אתה לומד את הפרמטרים של הקומבינציה, וזה צריך לתת פרדיקציה לאזור מסוים. דקה, אבל כאילו... באזור הזה הוא תבחר נגיד את השכבה הזאת ופחות את השכבה. כן, אבל אני בסוף מחשב גרדיאנט, ואני מחשב גרדיאנט באיזושהי נקודה, אני אשמח הרבה אזורים אחרים שלא קשורים למה שאני תכלס רוצה כרגע לחשב עליו את הגרדיאנט, שלא נדבר על אזורים סאב קורטיקליים שפתאום משפיעים על אותו גרדיאנט. לא הבנתי, האימון שאתה עושה זה לא אימון פר אזור? לא, זה אימון על כל האזורים, הפונקציית מטרה היא על כל האזורים. אבל איפה נכנס האזור שאתה רוצה לתת? אני רוצה לתת פרדיקציה על כל האזורים, זה הקטע שלהם, אנחנו ניתן פרדיקציה על הכל, בחלק מהאזורים היא תהיה ממש טובה, בחלק מהאזורים היא תהיה על הפנים, אבל אותו מודל ייתן פרדיקציה על הכל, שלא משנה איזה ניסוי תעשה. לא עשו את זה כמו אלכסיות היה עושה... בוא נבין את החלק שהוא לא השתים. דקה, זה בדיוק, תראו, היופי במודל הזה וגם הכאב בו, אנחנו גם נדבר על זה, זה שהם רוצים לתת מודל פאונדיישנל גנרי, בסדר? אם אנחנו רגע עוד פעם יורדים לאזורים, שזה נורא מפתה, אז אנחנו חוזרים לעבודות של אלכס סיוף ואנשים כאלה, שבסוף אי אפשר לתת אותם, נקרא לזה בתור מוצר או בתור פריימוורק לחוקרים, עכשיו לא טכנולוגיים אפילו שמריצים ניסוי FMRI ורוצים רגע להעביר חוטר לראות מה יקרה במוח. הם אומרים אנחנו ננבא את כל המוח, יש אזורים כמו אמיגדלה נגיד שהR שלהם יצא מגוחך כמו 0.05, שזה בגדול אומר ככה, בסדר? אבל הם אומרים אנחנו... שזה לא מגוחך. זה המספרים שעובדים איתם. לא. אני לא יודע. אני לא מכיר, אבל כאילו, הם אומרים אנחנו נעשה את הכל, אתה תבחר. עכשיו, מן הסתם האימון הוא פחות, אבל הם טוענים עם הרשת שלנו, היא תלמד רק את הגרדיאנטים שצריך, שכבות פה, שם, זה יתכנס. עדיין יש לך... תבין עקרוני. אתה מזין את המודל בכל המוח בעצם. כן. לא, אתה מזין אותו בכלל בסרט. אבל הרשת היא כל כך עשירה ומורכבת שהיא נותנת פרדיקציה שונה. דקה, יש את כל השכבה של איך אנחנו מקשרים? דקה, אני יכול את המהלך שלהם, אני לוקח רשת
מזין לה את כל האינפוט, הרשת הזאת היא מודל של מוח, ולכן אני לוקח את כל השכבות של הרשת הזאת ועושה מהם איזשהו מיפוי למוח. דקה, אני עכשיו אדבר על החלק האחרון של איך עושים מיפוי למוח, שזאת השאלה הכי גדולה פה, לי גם מפריע שזה ככה שתי חתיכות, זה כנראה יותר קל, אבל יש פה הרבה מקום לחדש. אז על זה דיברנו, בסדר, מוצאים פיצ'רים, עד פה שום דבר שקשור למוח, לא עושים את אותו אוכל 8 פעמים, בסדר? החלק של תכלס שמגיע למוח זה פה, זה subject block, סבבה, ברשת, עשיתי לכם כזה ציור, ו-predicted bold. מה זה אומר subject block? subject block אומר בואו ניקח את כל הביס הענק הזה וננסה לשים שם עוד פרמטרים שידעו לעשות פרוג'קציה לאותו נבדק ספציפי שאימנתי עליו, הרוב הנבדקים האלה פה לפחות כמה שעות של דברים, ודיברנו על זירו שוט, אז בסיכוי מסוים של 10% אני הולך לשכבה אחרת ברשת שהיא נקרא לזה אמורה לנבא subject חדש, group prediction. אינפוט לסאבג'קט בלוק הזה זה מכל השכבות של הרשת, אולי כל מיני ממוצעים על כל מיני שכבות. כן, אבל עוד לא בולט. זה מה שהתחלנו, זה האינפוט. והאוטפוט זה בולט, זה סקלר על זמן. בולט זה בסוף. סקלר, זה ספקטור, כן. על כל הוורטיסס. כן, על כל הוורטיסס, על כל הנקודות זמן. יש לי בסוף פול של FMRI בקצב דגימה של בין 1 הרץ ל-2 הרץ, בסדר? כאילו, סליחה, בין חצי הרץ ל-1 הרץ, ואני ככה, בהתאם לזה, גם אני עושה פולינג דאון ל-1 הרץ. כן. יש מחקרים שראיתי שהבן אדם נגיד היה ישן, היה חולה, ואז התעורר ועשו את הבדיקה, ואז יש עוד 2 המספרים. ומה יצא? סתם אני אומר, שיכול להיות שבן אדם חולה עכשיו ויושן, משמיעים לו משהו, ואז עושים את הרגיל הזה, כאילו על כל האזורים, ואז משווים בין המספר שאתה מדבר. אז אתה רואה, נגיד, הוא חלם, ואז אני יודע לפי המספר. אוקיי. אני ראיתי עכשיו איזו עבודה בקטע של קריאת חלומות, לדעתי מוויצמן, יכול להיות? אם זה מישהו זה רפי עשה, לא? עד היום לא עשו את זה בהצלחה, נורא קשה לגרום לאנשים להירדם ולחלום. אנחנו ניסינו באמת. לגרום לאנשים לחלום בתוך המגנט, צריך אנשים מיוחדים. לדעתי דורון נשען טוב. אבל לא הצלחנו לגרום לאנשים שנרדמו. יש את העבודה הזאת, לא של קמיטה? כן, שלא באמת חלמו. יש תופעה שכשאתה עוצם את העיניים לפני השינה, אתה, בעיקר אם היית בטיולים, אני בטח, אם אתה בטיול פרחים או צולל, לי זה קורה שאני צולל כאילו חופים טרופיים, רואים את כל הדגים הצבעוניים, ואז אתה הולך לישון, עוצם את העיניים, פתאום אתה מקבל, אתם מכירים על מה אני מדבר? רואים לי חוויה צבעונית כזאת שלא... זה כאילו... שזה היפנוגוגי, קצת עודה היפנוגוגי. בדרך כלל ולא הוא באמת, כל אנחנו גולשים פה לא, זה דווקא ממש מעניין, אבל אוקיי. רגע, אבל מעניין עם המודלים עליהם. שאלה רגע, הלוס פונקשן שלהם, אתה אומר, אני מקבל מפה של כל המוח בכל טיים פוינט ואני מחשב שגיאה בכל טיים פוינט, או מה שעשה אלכס סיוט, מה שאנחנו גם עושים, זה ווקסל לאורך זמן. כלומר, האם זה לאורך הזמן השגיאה נמדדת, או פר... לא, זה לאורך זמן. הם מגדירים ווינדו כזה של 100 טיים פוינט של FMRI ועושים עליו כדי שיהיה בכלל בממדים סבירים. סמפל אחד זה 100 שניות. חלון של, כן. 100 שניות כפול כל המוח. כן. זה סמפל אחד. זה סמפל אחד. זה ענק, זה ענק. כן. אבל אגב זה לא כזה ענק שאתה עושה את המספרים ביחס למודלי שפה. כן. לא, רגרסיה פר ווקסל, הם גם מוסיפים רגרסיה פר ווקסל? פה אין רגרסיה, יש בסוף חישוב של הלוס הזה, והוא סכימה על כל הווקסלים, שזה באמת אז זה סכימה על כל הווקסל, אז אתה חושב טעות לכל ווקסל ואז סוחר אותם? אוקיי, אז זה לאורך זמן. כן, אם היית אומר אני יותר גנרי ומעניין אותי רק הווקסל הזה, ואתה חוזר באמת לעבודות של אלכס סיוט, אתה תגיע ל-R הרבה יותר גבוה, סבבה, מהם. אבל אתה משלם על זה שהמודל שלך אומן על ווקסל ספציפי ואתה לא יכול להביא אותו מחר בבוקר למישהו שעושה ניסוי על ווקסל אחר. אתה מבין? זה בדיוק המשחק הזה, הם לקחו את הקיצון השני, אני בכוונה מראה לכם את זה, אנחנו נדבר בסוף על איפה צריך לשבת, לא שמישהו יודע, אבל כאילו מה אנחנו חושבים? יש לך פה איזה הנחה סמויה, כן. שאנשים יגידו במקום לעשות ניסוי FMRI, אני הולך למודל,
ויגיד מה הבולד עושה. כן, אני מעביר פוטר רגע שהניסוי שלי עובד, ואז לפני שאני משלם על ספריקות, ואז אני אלך לסרוק. אגב, בוויז'ואל נגיד, זה הרבה יותר סביר שזה יקרה מאשר בדברים אחרים. כאילו, יש אזורים שזה יותר סביר? שנייה, סריקות האייטם שעובדה היום ב-FMRI, אנחנו מדברים על FMRI, מדעי, לא על רפואי. לא, פונקשיונל. זאת אומרת שהם מניחים שחוקרים ישתמשו בזה. כן. חוקרים שהם 30 שנה עושים FMRI, יודעים FMRI, זה יכול, יש דבר של האטלסים האלה, שהם נורא פופולריים בצדק, שהם מחלקים לך את המוח. יכול להיות זה יתפתח לאיזה סוג של אטלס, זה יותר מתוחקר, שיגיד לך בצורה יותר אינטליגנטית. לא, אני לא אומר אני עסוק בשאלה הזאת, לא בגלל שאני חושב שזה בזבוז זמן, זה אמרתי אולי בהתחלה, הפנמתי. אבל אני עדיין, כאילו, לא מצליח להבין, נגיד שעשיתי את זה, ושזה 0.3, שוב, אני לא רואה איך... איפה זה משרת אותך? לא, איך זה יכול להיות יותר, כי אלא אם כן זה טריוויאלי, המוח לא אמור להיות פרדיקטור. לא, דקה, אני חושב דווקא, אני לא מסכים איתך. אתה אומר, יכול להיות שיש אזורים במוח, כן. שבהם אתה תוכל, אם תעשה נכון, לנבא, אבל אם אתה יכול לנבא את הבולד ב-100% או ב-99%, זה מטורף. אבל זה לא נשמע לי הגיוני. בחירה חופשית וכאלה, כאילו מה? לא, ברמה הפרקטית, לא ברמה הפילוסופית. כן. ברמה הפרקטית, אני אומר, אם זה, אני אומר, בן אדם, אם אני יכול לקחת ולהראות לו תמונה, ולמדוד על הרשתית, ולשחזר את התמונה, שוב, זה רפי יודע אם זה אפשרי או לא, זה נשמע לי סביר, לא יודע כמה זה מעניין. האם אני יכול להראות לו תמונה, ולנבא בדיוק איך הבולד שלו יהיה לאורך כל אזור הראייה? דקה. שאלה מה אתה יכול להוציא מהמודל? לא, אז יש מה הם רוצים להוציא, ויש מה אני חושב שאפשר להוציא מזה כל מיני דברים, אבל נגיד שזה 0.3. תראו, אותי למשל אני אגיד שאלה שמעניינת אותי, לא יודע אם אותם זה מעניין. זה איזה אזורים במוח מתנהגים אותו דבר במודל. זה יהיה אולי דרך אינטליגנטית לחלק את המוח לאזורים, שאלה מאוד מורכבת. עוד kind receptive window למפות. יש מיליון דברים כאילו, כל המחקרי רספטיב פילד וקונקטיביות שעושים, אתה יכול לשים על זה. שזה אחד, אני חושב רגע בהקשר למה שאמרת, שזה נכון שאולי ברמת הסאבג'קט אתה אף פעם לא תנבא בולד כמו שצריך, איפה שהמודל הזה הכי חזק זה בגרופ פרדיקשן. זה להגיד, אני מתעלם רגע מרעשים של נבדק, איך גרופ יכול לראות, שזה גם מה שהתוצאות שלהם מראות הכי טוב, זה גרופ אברג', הם הראו שהמודל שלהם יותר קרוב לגרופ אברג' מאשר הסאבג'קטים הספציפיים של אותו ניסוי. וזה הסיבה, אני אגיד לך שכבר שם יש משהו מעניין. אנחנו עשינו עבודה על אוטיסטים, ושם אתה רואה שהם הרבה יותר שונים מהגרופ אברג' מה שבן אדם טיפיקל משהו. אז כבר מזה שיש לך איזה גרופ אברג' אתה כבר יכול לשחק כל מיני משחקים על אינדיבידואל, לראות כמה הם דומים לגרופ אברג', כמה הם שונים. אז רגע, לא, אתה יכול להכיר אוטיסטים של המוקדם, או כל מיני שינויים התנהגותיים. זה טוב אגב, לא חשב. אני רק אגיד משהו, שאני עברתי בדוקטורט עשיתי ניסויים בעכברים והקלטתי סינגל יוניט, ואז ראיתי את ההרצאה של אורי חסון, ושם הוא הראה לי בולד ממוצע מקבוצה של גם מעוזר אודיטורי ראשוני וגם מהפרקימיוס, מה שהראו פה גם 0.8, הוא מראה לי קורלציה של 0.8 בין שתי קבוצות שרואים סרטים, וזה היה באמת מדהים. אבל אחרי שאתה חושב על זה, ועשינו גם ניסויים התנהגותיים, אתה רואה גם שקבוצה שאתה שואל את השאלות על סרט הם בקורלציה של 0.8, כלומר קוראים שם... אתה שואל אותם שאלות? שואל אותם שאלות על כל מיני... כאילו מה ראיתם ככה? נגיד כמה הסגמנט הזה בסרט היה מפתיע, כמה הוא היה זכיר, כמה יכלת בעזרתו לנבא משהו בסוף בהמשך הסרט וכו' וכו'. אתה מודד את התגובה הזאת, אתה רואה שהקבוצות מאוד בקורלציה כמו בהסכמה בבולד, אבל כשאתה מנסה לעשות כמו שרפי אומר, דיטקשן או קלסיפיקציה בין פרצופים שונים מה-FFA, אתה לא מצליח לעשות ב-FMRI, כלומר זה משהו שהוא יותר קשור לא יודע, arousal, attention, או סלקטיביות, אבל כשאתה רוצה לרדת לפיין גריין, שם אתה נופל ב-FMRI, כלומר, אתה לא באמת נופל. זה בגלל הרפולוציה. אז תראה, זה בשבילך, אתה מכיר את ה-IBC? דאטה סט שנקרא IBC.
ב-ABC כן, גם עשו את זה לאורך. בדיוק. כאילו זה מבחנים שהם פחות סרט וכזה, יותר בוא נראה לך פרצוף 2 שניות אחרי זה עוד משהו 2 שניות אחרות, כל מיני מבחנים כאלה של מה קורה במוח. אז הם אמרו בואו ניקח את המודל שלנו ונשים אותו על IBC, הוא אפילו לא אומן הזה, בסדר, על כל מיני גירויים מוזרים לא אנושיים כאלה, ונראה כמה טוב אנחנו מבינים מוח, והנה רגע אני אגדיל לכם סתם את הצבעים תראו, זה לא כזה גרוע, כאילו, זה ה-predicted וזה ה-measured. למעלה predicted. כן, אז הנה, זה דוגמה נגיד עם פייס, אחרי זה היה שם places, body parts ועוד כל מיני דברים, לא כזה גרוע. הראו לנבדק ולמודל. נכון. מה? מה, היה פה את ההרצאה שזה הצליח לייצר את התמונה דרך הדיפוז. אז היה לנו פה הרצאה של עבודות של מיכאל איראני. אני מכיר. מיכאל איראני, עבודות מאוד לא פשוטות. זה הדיקודר כאילו. כן, בדיוק. ואתה צודק, כן, ששם היא עושה דיקודינג, יכול להיות שהאינפורמציה נמצאת שם, אבל אנחנו ניסינו לראות את זה. מה עם השבט? לא הצלחנו, אבל יכול להיות ראשונים. יכול להיות שהדברים השבט טסלה לא נותן עוד איזה הרבה מידע. הרבה מידע והרבה יותר טוב, ויכול להיות שבאיזה גישה מתוחכמת מהסוג הזה כן יהיה אפשר לעשות. בהסתכלות ראשונית אי אפשר לבנות RSA מפרצופים כן, גם פה הם לא, זה לא שהם זיהו משהו את הפרצוף הספציפי, זה יותר זה שזה פרצוף, הדביק את האזורים האלה. עם זה אנחנו הזזנו רובוטים. לא, בעבודה שלי יש ממש ספציפי. לא. כן, פרצוף משהו כל דבר. לדעתי לא. יכול להיות שזה פרצוף עם נגיד שיער מאוד. השאלה אם הפרצופים הם ממש זהו, שזה משהו יותר גנרי של פרצוף שהוא מצליח. או פרצוף נגיד עם ראש נורא גדול ואז אתה רואה. אבל ממש לזהות את הפרצוף שזה נגיד זאב אלקין לעומת טוב, יש עוד המון שקפים, אני רוצה שיותר נדבר, בסדר? אז אני אראה רק את מה שקריטי ומי שמעניין אותו שיבוא אליי אחרי זה ונדבר על מה שאתם רוצים. כן. בוא נסביר מה אנחנו רואים ומה... אני לא... כן, פה? בתמונה הזאת? סבבה. מה שאנחנו רואים זה בגדול, הם אמרו בואו ניקח דאטה סט שנקרא IBC, שהוא אומר, לקחנו הרבה אנשים, מדדנו אותם לאורך זמן, הראינו להם כל מיני סוגים של גירויים, ורצינו לראות באמת מה נדלק אצלם במוח ב-FMRI איכותי, סבבה? ואז הם אמרו רגע, יש לנו עכשיו את המודל הזה, יעני מוח מלאכותי, סליחה, כמה המוח מלאכותי הזה בכלל מגיב למשהו שמדדנו בעצם בהרבה מחקרים בעזרת אותו דאטה סט, בואו נצבע את זה על מוח, בסדר? איזה אזורים נדלקים והפוך מנדלקים ברגע שלצורך העניין בן אדם רואה פרצוף. אז פה אתה יכול לראות את ה-predicted, שזה מה שהמודל, מה שטרייב עשה, ואת ה-measured, שזה איזשהו group average לדעתי של אותו IBC, אותם כמה נבדקים שדיברנו עליהם. ואז לראות בכלל האם הוא באזור חיוג על משהו שהוא לא ראה עד היום, ומייצג יחסית את מה שאנחנו מכירים במוח. משמאל זה אזורי הראייה, מקדימה זה אזורים הפרונטליים, אזורי הראייה הם הרבה יותר אוטומטיים, הם הרבה יותר באמת רואים, למשל הפס הזה, גרפיוזיפורם ג'יירוס, והוא ידוע והמון מחקרים שהוא רגיש לפרצופים. אז לא מפתיע שגם במז'ר וגם בזה אתה רואה... אגב, אם אתה שם נגיד את הפרצוף בצד ימין או בצד שמאל, ששדה הראייה, אתה רואה פה הבדלים מבחינת מספרי ימין. אני לא יודע להגיד לך. לא אמורים. בפס הזה של הפיזיפורם לא יראו? יהיה אם זה מתרחק מהפוק, מהמרכז. כן, על זה אני מדבר. יש הבדל בין ימין שמאל ובין המרחק מהמרכז. אז אם אנחנו אם תזיז למרחק יש שינוי. כן. אז זה ניסוי טוב למודל שלו. כן. נגיד. זאת אומרת, אתה אומר בוא נראה אם יש לו אפקט, הוא תופס את האפקט הזה. כן. כן, זה כאילו... רק נדבר, יושב לך מודל. אתה משחק, אתה מראה את הדברים. אגב, היה כמה ימים שהם שמו לינק, אתה היית אף על זה, הם שמו לינק שאתה יכול להיכנס, אתה יכול לעלות אליו סרטון ולראות מה קורה כאילו. יש להם את הדמו הזה, לא? כן, אבל הם כבר לא נותנים אותה פתוח. יש את הדמו שלהם, אבל אני אומר, היית יכול לעלות סרטון משלך ולראות מה קורה. סבבה. בואו נעשה ככה. עוד כמה זמן יש לנו?
אוקיי, בסדר, אז אני אדבר ממש בקצרה רגע על כל האזורים שלדעתי, למה זה לא כצעקתה, על חלק מהם דיברנו, רק נעשה אישור קו, ואז נדבר על מה אפשר כן ללמוד מהאירוע הזה גם לאינבייסיב, ומקווה שהכל יתכנס בזמן. יאללה, בגדול זה דיברנו, הארכיטקטורה לא משנה, זה עניין של סקייל, קומפיוט ובחירת פיצ'רים, בסה, זה אומר שיש פה עוד הרבה מה לעשות כדי שזה יהיה טוב. למה זה לא טוב? לדעתי כי לא היה מעורב באירוע הזה באמת מישהו שלקח את הקרביים של הטרנספורמר שהם השתמשו בו, לקח את ההבנה במוח והכניס את ההבנה במוח בתוך הטרנספורמר. סתם, אתה עושה gradient descent או back propagation, למה שהדבר הזה לא יהיה מושקע לפי אזורים, לפי bias או prior knowledge שיש לך על המוח, שאתה יכול להבין נגיד ממומחי מוח. כאילו, אין סיבה, אנחנו עושים gradient descent כמו טמבלים והם כאילו מצפים לתוצאות סבבה. brain specific scaling laws, לדעתי זה עבודות קצת משעממות, אבל מי שעשה אותם מרוויח בענק, כי זה באמת עושים את התשתית. אז הם נתנו גרף אחד שמראה מבחינת שעות את ה-R, בסדר, את הביצועים, הם לקחו את זה באמת על אותם כמה נבדקים שהיה המון שעות ועשו טסטינג עליהם. זה סקאלה לוגריתמית. נכון, כן, גם פה, לוג לינארי, כן. זה נושא מאוד פעם בתעשיית AI רפואי, אני לא יודע כמה זה גדל ללוגריתמית. כן, אני לא יודע כמה זה דחוף לנו, אבל זה אחד הדברים הכי חמים בתעשייה. כן, אבל את המשלים שלו נגיד שזה כמה פרמטרים צריך במודל מוח, נכון עושים את זה? כאילו בודקים טעמים לפרמטרים קומפיוט, אופטימיזציה, זה אף אחד לא עשה, אין לנו מושג, הם אומרים פה יש פה ביליון טריינבל פרמטרס, סבבה אני צריך ביליון, אולי עדיף שלי 2 ביליון, אולי זה יהיה יותר גרוע, אף אחד לא יודע. מה עוד? M&I registration, דיברנו על זה, לי זה נראה אסון יותר גדול ממה שהם כאילו מדברים עליו, הם קצת מתחמקים מהאירוע הזה, אבל זה עוד משהו שצריך לדבר עליו בלימיטיישן. העניין הזה של זמן, הזכרתם אותו פה, מי אמר שהמוח שלי, אחרי 90 דקות של פרנדס, יגיב לסצנה מפרנדס כמו שהוא יגיב ישר על ההתחלה, אני לא יודע מה איתכם, המוח שלי אחרי 90 דקות בפרנדס, הוא רוצה לעשות רק דבר אחד, וזה לא מה שהם מצאו במחקר. זה מתחבר לזה, יש פה גם לונג פורם וגם שורט פורם ודאטה סטים של 3 שניות ודאטה סטים של דקות ושעות. מעניין אותי רגע לראות את הפיזור של ה-R, לפחות שיראו אותו כאילו, כמה R decays over time. לצורך העניין אם אני רואה שנגיד הפרדיקשן שלי בדאטה סטים קצרים הוא יותר טוב, כי אין פריור וכזה, ובדאטה סטים ארוכים הוא מתחיל להתבדר. כאילו יש לי R על כל הוקטור של הזמן, אבל אין לי R רק על החצי השני נגיד, או משהו כזה. אז זה משהו שהוא מאוד מעניין פה. How good is R שווה 0.25, אין לנו מושג, דיברנו על זה. זה עוד משהו רגע שמתחבר מקודם, להכניס מוח, כאילו מידע מוחי לדבר הזה, כאילו ככל שאנחנו מצמצמים את המודל, מצד אחד הפרפורמנס יסתפר, מצד שני אנחנו נצמצם מדי, אנחנו נגמור כמו יוף, בלי שום דבר אקשנבילי שאפשר לעשות איתו, כאילו זה מאוד נחמד למחקר, אבל לא על זה אתה תבנה את המוצר הבא של מטא. וכנראה שבאמצע יש איזשהו חלל גדול שצריך להתמלא, בהתחלה במחקר, מתישהו בטח גם יגיע לתעשייה. וכמה פרמטרים, אני לא נכנס, אבל אפשר לעשות PCA לדבר הזה, השתעשעתי עם זה קצת, רגע, לנסות להבין סדרי גודל, אין לי תשובה טובה כרגע. זה זמין דרך אגב? אופן? מה? הטרייב הזה? טרייב אופן, כן, גם קוד גם ווייס. שלא נותנים שום דירוג, יש לו איזה דינמיקה, משהו... לא, אין. כאילו הוא לא כמו מוח שהוא פלואידי ויש לו... קודם לו רעש, גרייסקייל. לא, אבל אפשר לתת לו רסטינג סטייט כדי לאמן אותו. קודם לו גרייסקייל וכאלה. אתה חושב שהוא יתאמן יותר טוב אם תיתן לו רסטינג סטייט? לא, זה עוד אינפורמציה. אבל אז מה הגירוי כאילו? מה הגירוי? רסטינג סטייט יש לך 100,000 מוחות. מה הפיצ'רים שאני מושך כאילו כדי להכניס לו מגירוי? זה הדמיון בין הנוד. לא, מה הרסטינג סטייט זה בדיוק הסלף, מה שרפי אמר לך עכשיו, זה בדיוק הקפיצה של הסלף סופרווייז, כן. שהיה ל-LLL. לא, יפה. מה שמעניין שאם אפשר לעשות על סמך האנקודינג מודלס האלה, דיקודינג, אז אחרי שזה תלך לדיקודינג של רסטינג ותראה מה בן אדם חושב. לא, אני אומר משהו אחר. השאלה אם אני באמת... תכניס למודלים האלה דמיון בין הארטיפישיאל ניורון שלהם בהתנהגות, שבנויים לפי הדמיון שיש במוח בזמן רסטינג. כי הרי מה הטענה? הטענה היא שבזמן מנוחה נקודות במוח שהן עובדות בצורה דומה בחיים האמיתיים עולות ויורדות ביחד. היית יכול להכניס את זה, ושם יש לנו דאטה ממאות אלפי מוחות, זה הדבר הכי קל בעולם.
למדוד מה קורה במוח שאתה נח, בלי שום גירוי, בלי שום דבר. או כמו ש... יש את הביובנק, לדעתי יש שם כבר 150,000 מוחות. מגניב. שאתה יכול להכניס... כאילו אתה עובד על זה, אתה אומר זה יהיה 90% מהראש שלי, ואז אני עושה פיינטיון נגיד על סופרווייזר. אתה כאילו אין אינפוט. והרעש אבל אמור להיות מאורגן בצורה כזאת. לא, אתה יכול גם לאמן בצורה אחרת של סלף סופרווייז, זאת אומרת לא אינפוט אלא בסדר. לא חשבתי עד הסוף. אבל זה כמות דאטה ענקית. כמה כזה יש כאילו? כמה דלנו, אנחנו הצענו פרויקט בקבוצה לעשות משהו דומה, לא בדיוק, לא כל כך שפלני לגרמנים, על אינבייסיב דאטה. ובאיזשהו מקום, מצד אחד לא אמרנו נבנה מוצר גנרי וכל הדברים האלה וזה, אבל באיזשהו מקום אמרנו משהו שהוא חושב יותר מעניין, שבו נבנה פאונדיישן מודל, אבל שיש לו גם תיאוריה של איך המוח עובד. כן. זאת אומרת, מה שיפה פה, לטוב ולרע, זה שאין שום... אין שום תיאוריה, כן. הכל בקוד. ואנחנו אמרנו, תוך כדי זה, בואו נבנה מוח מלאכותי לאינבייסיב דאטה. אגב, אני חושב הסיבה שכל הקבוצות האלה כל כך דומות אחת לשנייה וזה, זה כי אין שום תיאוריה. הפריצה מ-R של 0.2 ו-0.7 תגיע משם. זה משהו יפה, בתור מדע, כי אז אם אתה מגיע לתוצאות בלי תיאוריה, אז אתה אחר כך אומר, כאילו data driven exploration. Having said that, אני חושב שהפרויקט שלנו יותר מעניין מהטרייד ושתיים, זה בינינו. אני אשמח לשמוע עליו. אז שכנע אותנו, זה שנותן את הכסף. אתה שופט. אבל אתה יכול נגיד עכשיו לעשות את האינברט, נגיד לשאול, לא יודע, איזה תמונה תראה לסאבג'קט כדי שירגע. כן. אתה יודע מה... כאילו זה קצת קשה, זה קצת כמו הדיקודר שדיברנו עליו מקודם, שכזה, כאילו כמו עבודות של מיכל אירני, אבל יותר מולטי מודליות ויותר אזורים. דיקודר, אני פשוט עושה גרדיאנט דסנט לכיוון האינפוט. אז אני מאמין שכן, זה מצריך ניסוי, אני לא יודע. לא, סתם סקרן, יש מערכת מאוד מעניינת במוח, שנכנסת לפעולה דווקא שאתה מפסיק בגלור. זאת אומרת, נניח אני מראה סרט ומפסיק אותו, אז יש מערכת שלמה נורא מעניינת שקשורה לזיכרון, שעולה כשהמוח נפסק דווקא. האם המודל הזה הוא מראה אותה? אין לי מושג. אני מניח שהוא למד אותה, רפי. כאילו, היה לו גירויים שהוא הפסק. אני למד אותה, אני שואל אם הוא הצליח. אם היה לו הרבה הפסקות בין... אם היו מראים סרטים, כמו שאנחנו ב-SCP, אז יכול להיות שהוא היה עולה על זה. בוא נשאל שאלה, מה המשמעות של תמונה מסוימת שהמודל הזה משחזר? מה המשמעות? אוקיי. כאילו, מה אנחנו מצפים? אם זה... אני מנסה להבין מה התוקף המדעי של המודל. נגיד שהמודל הזה מראה איזושהי תופעה, קודם כל, אתה רואה שיש דמיון. הצעתם כל מיני הצעות. תחשוב. לא, מה למדתם? לבדוק יציע הצעה, לבדוק עם הזה, לפי המרחק בפוביה וזה, האם זה משתחזר. נגיד שמישהו ישב ובדק את זה, והמודל אכן משחזר את זה. קודם כל מגניב, מאמר, nature science, סבבה. עכשיו מה למדנו? שמוחות דומים. זה הכל מבוסס על ההנחה של... לא, אבל... לא, כן, כי זה בעצם מתכנס בלי שהוא... אבל זה אנחנו כבר יודעים אינטרסאבג'קט קורליישן. לא, אבל אתה יכול להשתמש בכלי כזה, כמו שעשה אלכס יוט בטקסט, אתה יכול להשתמש בכלי כזה לחפש רגולציות בין סרטים ולעשות כלי מיפוי למוח, איזה אזורים נדלקים, לאיזה דברים בסרט, נגיד. איזה אטלס כזה, סלקטיביות, אוקיי, סלקטיביות. שידעת דריבן, אתה לא הנחת. אתה לא שום דבר מניח, אתה יושב עם מודלים חזקים בצד של הסרט, ומוצא את כל הקורלציות לאיבנטים. יש ויכוח אינסופי איך לחלק את מערכת הראייה. יש את ה-FFA ויש את ה-LO. אני למשל הייתי מת שיצא מתוך זה שאזור שאני גיליתי הוא הכי חשוב לכל הדברים. דאטה דריבן, בלי שישבתי ואמרתי להם. לא, אבל זה לא בדיוק דאטה דריבן. למה? אתה מנסה לסמלץ מוח, אתה מנסה לסמלץ בול. אבל אתה לא חילקת אותו. אם היית לוקח מערכת ואומר לו, תעשה לי ריקוגנישן, אוקיי? ומוצא ברשתות ריקוגנישן, דברים שאתה מוצא במוח, אז אני מסכים. אבל פה אתה מנסה לסמלץ מוח, זה משהו... לא, למה? אתה מסתכל על כל הבולדים. אז אתה סילקת המוח והצלחת לסמלץ. אני בגדול סיימתי, אבל... איזה אזורים עובדים ביחד, איזה אזורים?
הבדל, זאת אומרת, בין הנבדקים כתוצאה מהבדיקה הזאת, היה איזשהו הבדל ביניהם? כן, הנבדקים לא קשורים למודל, הם נבדקו קודם לפני, ויש וריאנס לפעמים גדול, לפעמים קטן, מה שדיברנו, בין הנבדקים. ויש הבדל משמעותי בין האנשים שנבדקו? יש הרבה הבדלים בין אנשים ב-FMRI, זה אחד מהלימיטיישן שלו. יאללה, אינבייסיב, שמעו, זה החלק שאני אומר לכם, אין לי מושג, אבל זה מה שאני חושב. כן, אחד, הקטע הזה של Frozen Foundational Model, זה מעניין, כי אפשר לקחת הרבה עבודה שנעשתה בתחומים אחרים שהרבה אנשים חכמים עשו, כל מיני CNNים ודברים שאפילו צריך להבין מה קורה שם מאחורי הקלעים, לקחת אותם, להקליט, להשתמש, פלאג אנד פליי. העניין הזה של הארכיטקטורה, של האימון שהוא הולך לפר סאבג'קט מצד אחד, כדי לעשות את המסה הקריטית, ואז מצד שני לאיזה 10% שכזה פרמטרים שמאומנים לחוות גרופ אברג', לדעתי הוא די חזק, הוא יישאר גם במודל של אינבייסיב, ובהרבה מודלים אחרים, כל עוד יש לנו באמת הרבה דאטה פר סאבג'קט לאמן עליו, שזה גם מה שקורה באינבייסיב, בסוף משתילים אלקטרודה, ואנחנו תקועים אותו נבדק לעשרות או מאות או אלפי שעות. אבל כאילו היינו רוצים לתכלל לסאבג'קט חדש. יש פה המון כאילו דברים שדומים, לדעתי ששווה להכיר. העניין הזה של הפיינטיונינג, יש להם גם איזה טריק מתמטי שנחמד במאמר, של איך הם עושים פיינטיונינג לתוך אותה מטריצה שמאמנים על הגרופ אברג' שזה 10% מהזמן, בלי אוברפיטינג, אז הם עושים כזה SVD, ואז עובדים רק עם חלק מהמטריצה, לדעתי נחמד, שווה לאמץ. Scale data before scaling the model, נראה שזה די נכון פה. זה יותר מעבודה של יוף קצת, אבל כאילו אין כמו דאטה, הקומפיוט בקטע הזה הוא לא באמת לימיטיישן, את כל מה שהם עשו פה היה אפשר לעשות על V100, אחד, הם עשו את זה על 128 V100 כי הם מטה, אבל זה שזה V100, זה שזה V100 זה אומר שאתם בגדול יכולים לקנות כזה, בסדר? כאילו ככה סתם ללכת לחנות ולקנות, וזה לא קומפיוט מטורף בכלל, 32 ג'יגה-בייט VRAM, זה כל האירוע, אז מאוד מעניין בקטע הזה. זה ככה עבודות שקיימות היום בתחום האינבייסיב, תכלס מה שמעניין, בעיקר השתיים הראשונות, הראשונה זה כזה הסתכלו על מאוס ויז'ואל קורטקסט, שמו להם שם נוירונים בצבעים, ואז ניסו ללמוד מה קורה גם עם גישה קצת דומה, בסדר? של פאונדיישנל מודל, ואז להכליל את זה לעכברים שהם לא ראו, פיינטיונינג דומה, הרבה דומה בשיטה, לא הרבה דומה בפיזיקה איך הם עשו את זה. תראה, זה בסוף אמור, כאילו כן, כזה, כן, בול. בסדר, השנייה זה קרוס פישר, שזה מחקר שהתחיל על מקוקים, ואז עשו לו פיינטיונינג לבני אדם, בכלל אני חושב שהקטע הזה של פיינטיונינג יכול להיות שיבוא פה המון דברים. זה מגניב ממש, אז לא? כאילו יש לך מלא מידע על קופים, אין לך מידע על בני אדם, בוא נחבר. אילון לא נמצא פה, אבל בשבוע הבא אני חושב שאילון יבוא, אילון זה... אילון או אילון? אילון ועדיה. אנחנו בונים עליו. אילון יש לו את הדאטאבייס הכי חזק בעולם, רק הוא לא משחרר. אז לא אילון מאסק, אילון ועדיה. יבוא בשבוע הבא, הוא עשרות שנים של דאטה של קופים. אבל אהבתי את השורה למטה. מה זה השורה למטה? שהפונדיישן מודל יוטרי, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. לא, עוד אחד, איפה היית? כאן. כן. לא, זה, לא. מה של המאמרים. זה, בסדר, אוקיי. זה שתי עבודות בתחום של EEG ו-SEEG, הם... אוקיי, אז זה אין, בסדר. מה זה הברנט? מה זה ברנט? ממש. כן. בגדול, אנשים עם SEEG זה כזה לאפילפסיה, זה אלקטרודות פנימיות לאפילפסיה, הם אמרו יש לנו מלא דאטה עליהם, בואו ננסה לתכלל, וגם עשו כזה משהו, פשוט יש פה ערימה של שעות שלא נצפתה בשום מחקר אחר, הנה אני אפילו כתבתי 2500 שעות, הדאטה לא זמין, ממה שאני בדקתי לא זמין, אבל אם יש לנו את שלנו אז אפשר לדבר על דברים דומים. אין לנו 2500 שעות. יש לנו 80 שעות. פר נבדק? לא, כל נבדק שעה, זה מה שאנחנו מסתכלים עכשיו. אוקיי. לא רגע, זה מצחק. יש לו אפיזודה של טלוויזיה של שעה. אבל זה אותה אפיזודה כבר. נכון, ומה אין אגב, אף אחד, וטיפסתי, חרשתי, אף אחד לא עשה UTIRA, BMI, Cross Subject Decoding, זה דברים שהם אולי קוראים עכשיו,
יכול להיות קשור, יכול להיות לא קשור. אגב, ביוטה הרי יש לך שעות על גבי שעות. כמה זה שעות על גבי שעות? 3 שנים. נו, מדהים. אבל הבעיה היא פשוט שלא יכולים לאגור אותו. דיברתי עם מישהי שעובדת בתחום, הם עקרונית יכולים לאגור שעות וימים וחודשים. אז למה עושים זה? ואין מקום פיזי לאגור. בכמויות אין... צריך לעשות משהו אונליין. הוא בעשון מחסן 3 שנים של תינוקות. לא, זה לא היית קניה, זה... לא, הוא וידאו. אבל בקיצור, אנחנו קובעים מאוד שיהיה לנו את היחד. אני חושב אשלח את המצגת. אני אשלח את המצגת, יש לנו הקלטה גם. ויש לנו הקלטה, מקווה שזה עבוד. קודם כל תודה. אתה הקלטת. מעכבת, בסדר. מה עוד? שבוע בוא הבא תצטרף לדעתי. לפצח את היוש. שבוע אני הבא אשמח. זהו, מה אתה לדעתי. עושה ב-CI? אני עוד מבין את הפאף שלי קדימה, אני... זה אוקיי. אתה עומד לפני מהפכה בחקר, הרבה יותר טובה מהאקר ברעיון. בקיצור, אנחנו הולכים אנחנו הולכים לאכול. אנחנו הולכים לאכול. שמחה רבה. אתה הקלטת, נכון? אז אתה שולח את זה. יופי של הסבר. אמרתי, אתה מייבש. תודה רבה. מצטרף.